הפרויקט הבא שלנו, שלדעתי הוא מהפרויקטים האלה שהוא בפני עצמו יכול לעשות פה שינוי במדינה, זה פרויקט מהנדסי המזון, שהרעיון שלו מאוד מאוד פשוט, מקווה שאני אסביר אותו בצורה פשוטה. אנחנו הולכים לקחת צוות של מהנדסי מזון, טבעונים, כדי לנצל את הקשרים שלנו עם התעשיות, החברות שמייצרות את המזון, ושהמהנדסי מזון ייתנו לחברות ייעוץ איך להוציא את הרכיבים מהחי בלי שזה יפגע בטעם, באיכות או במחיר של המוצר. וככה נוכל למעשה... ככה נוכל למעשה להוריד את הצריכה של מזון מהחי מהצד של היצרנים, ולאו דווקא מהצד של הצרכנים. אנחנו כל הזמן מנסים לגרום אנשים לעבור את טבעונות, אבל אנחנו רואים גם להוריד את הצריכה מהצד של היצרנים. חדשות טובות שיש לי לספר לכם שיש לנו כבר צוות של 10 מהנדסי מזון מהחברות הכי גדולות בארץ, יוניליבר, קבוצת שטראוס, נסטלה, סודה סטרים, שרק מחכים שהפרויקט יצא לדרך, וברגע שהוא יצא לדרך, הם פגשו עם החברות וינסו לתוון כמה שיותר מוצרים. רק תדמיינו אולם, שאתם נכנסים למאפייה, ורוב הדברים שם הטבעונים. אתם יוצאים במאפייה, הולכים לסופרמרקט, ורוב המתוקים טבעונים. אפילו הג'לים המגילים האלה, אפילו זה טבעוני. ממרחים, כן, כמעט הכל טבעוני. כמה קל יהיה לחיות אורח חיים טבעוני בעולם הזה, אה? ויותר חשוב מזה, כמה זה יהיה מדהים לאנשים שרוצים לעבור טבעונות לחיות בעולם הזה.